אפילו מצטער להגיד שאני חושב שיש הרבה אוהדים שלא יודעים למה היציע של הקבוצה שלהם נסגר בכלל. הם לא יודעים שזה בגלל קריאות גזעניות שהם שרו 20 שנה והחל מהשנה הם לא חוקיות. מה זה, מה זה קריאה גזענית? אני רק רוצה להבין. לקרוא מחבל לשחקן ערבי בגלל שהוא ערבי. אתה מסכים, אבל לשחקן ערבי שלא שר את ההמנון או שאומר שטוב שרצחו יהודים מותר לצעוק לו מחבל? לא, אני מאס בדבר הזה. רגע, יש לי תשובה. מאס בדבר הזה. לא כל דבר זה גזענות. יש לי תשובה. יש חופש ביטוי במדינת ישראל. אבל לא, אבל אתה לא צודק, בן גביר. אני לא יודע מתי אתה במגרש פעם אחרונה. אבל מי שצועק נגד ההוא שהזדהה עם התומכים של הטרור, למה לא? מותר לצעוק. יש חוקים. די. יש, אני מניחה שיש תקנות. והם עובדים בצורה כזאת שמישהו צועק. חבר הכנסת בן גביר, אני לא רוצה לקרוא אותך לסדר, אבל תשים לב שההתפרצויות האלה לא מקובלות. מותר לי להעיר. אנחנו על זמן. מותר לי להעיר. אנחנו על זמן נוסף. זה לא הערה. לא רק לעופר כסיף מותר להעיר כאן. גם לעופר כסיף. גם לי מותר להעיר כאן. גם לעופר כסיף אני לא רוצים, את תתני לי לדבר. אוקיי? עכשיו אני מבקשת עם כל הסבלנות לשמוע את הדברים האלה. האדם הזה, הוא לא קבע כללים. אני מקווה ש... אני שואל, שאלתי שאלה. אני מניחה... מונס דבור. נגד מדינת ישראל מותר לקלל אותו או לא? נגד מדינת ישראל מותר לקלל אותו או לא? אתה לסוריה כבר. תפסיק להשמיץ. לך לסוריה. תפסיק להשמיץ. מה אתה עושה כאן בכלל? אני אלך, מקום יפה לתאר. אני מבפה לתאר. תפסיק להשמיץ. תפסיק להשמיץ. תפסיק להשמיץ. תפסיק להשמיץ. אני לא נוהגת להוציא מפה אנשים, אני מבקשת עם סבלנות להזין לדברים. עם כל הכבוד, גל לא קבע את הנהלים, מי שקבע אותם הוא מישהו בעל סמכות וצריך לבוא אליו בטענות ולא לאוהד שבא ומציג אותם. שאלה בסדר, התפרצות עכשיו של דקה וחצי שגוזלת זמן מהדיון, לא. רק אולי להבהיר כמה דברים בעניין הזה, שאתה אומר מי קובע, יש שני סוגים של חוקים שחלים על הכדורגל. אחד זה החוק למניעת אלימות בספורט מ-2008, שכן עושה...